הרכבת שקע חשמל של גביס, בבקשה. מחזיקים את השקע, אנחנו מרכיבים פה שני שקעים, זה תופס גם לשקע אחד. בלי הגשר כמובן. 3 חוטים, חום, צהוב וכחול. את החום, שזה הפאזה, מחברים לצד ימין. יש סימון על השקע, אות L. מחזקים. בודקים שלא יוצא החוטים וממשיכים. לוקחים את הכחול, מחברים בצד שמאל של השקע, סומן באות N, שזה 0, ניוטרל. מחזקים, בודקים שלא יוצאים החוטים. לוקחים את הצהוב שזה הרקע, מחברים אותו לתחתית של השקע, סומן ב3 קווים. בודקים שלא יוצא החוטים. בבקשה, כאשר אתם רואים את החיבורים, פה אנחנו מחברים שני שקעים. במקרה זה ממד, אז אנו אוטמים גם את הצינורות על מנת שלא יהיה בריחת אוויר לתוך הצינורות. ודבר פשוט, מכניסים את השקע בדחיפה לבפנים, יש לו מסילות, בבקשה, אפשר לראות את זה כך. והשקע מורכב, תודה רבה.